מה קורה חברים יקרים? כאן מוטי קיי בסרטון נוסף, ובסרטון שאני הולך להסביר לכם כמובן איך לקשר את המשתמש לכם דרך אתר אפיק גיימס ולזכות בכל הפרסים היפהפיים שאתם רואים כרגע. שנייה אני אחזור איתכם מה שאתם צריכים לעשות. משחק אחד תקבלו את הדבר הזה, 5 משחקים תקבלו את המוזיקה ללובי, 10 משחקים תקבלו את הפיקאקסים היפהפיים האלה, ו 20 משחקים תקבלו את הסקין לנשקים היפה הזה. אז מה שאתם צריכים לעשות זה קודם כל שיהיה לכם משתמש אפיק גיימס, אוקיי? אם אין לכם משתמש אפיק גיימס ולא קישרתם, מי שרוצה באינסטגרם שלי, עכשיו קישור כאן למטה בתיאור, יש לכם קישור מדויק וסרטון מדויק איך לעשות את זה, אז מוזמנים לעקוב באינסטגרם, אני אשר את כולכם. דבר שני חבר'ה, הקישור לאתר הזה, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, יהיה לכם כאן לינק למטה בתיאור, אז תסתכלו ותלחצו על הלינק הזה. לא לשכוח לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ עם פעמון, תעשו את זה כי באמת בסרטונים אני עוזר לכם המון. יש טיפה חוסר פרגון בלייקים, תעשו לייקים, סומך עליכם כי אתם גברים. אז חבר'ה, מה שאתם צריכים לעשות זה כמה תנאים ודברים מאוד פשוטים. כנסו פשוט לאתר הזה, וכמו שאתם רואים יש לנו פה את האנשים שאיתנו. אז מה שאתם צריכים לעשות כמובן כדי פשוט להוסיף חבר ולעשות לו ריבוט, מה זה אומר? בן אדם שלא שיחק מעל חודש. עכשיו יש אפשרות לעשות קומבינה. איך אתם אוהבים קומבינה? אני גם אוהב קומבינות. אז יופי חברים יקרים, אז אם אתם פה ובעצם לא יודעים, אתם יכולים בעצם להוסיף איזה חבר שאתם רוצים. תוסיפו איזה בן אדם, לא יודע, מישהו שאתם לא מכירים, קחו טלפון, פתחו איכשהו את ה... לא יודע, תשלחו בקשת חברות. והנה אתם רואים, זה בן אדם עכשיו, הדרוש, זה בן אדם ששייך לי בקשת חברות לפני 5 דקות. לוקח לזה ככה, זה 10 דקות ככה להתעדכן, אז תמתינו בסבלנות. ומה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על הריבוט. לאחר שלחצנו על הריבוט, אנחנו לוחצים פה yes, I'm sure, אני בטוח. ומה שזה אומר לנו פה, you can now drop in game and start playing together, win reward. זהו חבר'ה, אם אתם רוצים אתם שולחים את זה לחבר שלכם. עכשיו זהו, הנה אתם רואים, נפתחה לי האופציה הזאת, יסק משחק אחד ירוויח את זה וכן הלאה וכן הלאה. וזה מה שאתם צריכים לעשות כדי לזכות בדברים המטורפים האלה. לא לשכוח קודם TI בחנות. אם יש לכם בעיה, לא יודע, אתם לא יודעים לפתוח, איך לפתוח משתמש אפיק גיימס, פנו אליי באינסטגרם, יש לכם שם סרטון מדויק. תפרגנו בלייק, אני אשמח שתתמכו עם הקוד MTI שאתם רואים כרגע למסך, כי באמת אני משקיע בשבילכם מעל ומעבר. דבר הכי קטן שלא הבנתם, אם אתה והוא מקבלים, אני חושב ששתי אנשים מקבלים. אז תודה רבה לכל מי שצפה בסרטון, ואני מאחל לכם המשך יום קסום ומדהים. אוהב אתכם המון.